נתחיל בסוד, אני רוצה לספר לכם סוד. כשהייתי צעיר, אמא, נווה, הייתה לוקחת אותי לסרטים, והיינו מבלים די הרבה ביחד. היינו חברים הכי טובים. נווה הייתה החברה הכי טובה שלי. וכבר בגיל צעיר הייתה לוקחת אותי לסרטים של מבוגרים. וקרו שם כל מיני דברים. הסדרנים היו מנסים להגיד לגברת, זה לא סרט לילדים. יש פה אנשים שהם מתעלסים, ויש פה מוות, וקורים פה כל מיני דברים. את לא יכולה להראות לילדים את הדברים האלה. והיא הייתה מתווכחת ואומרת לו, מה קרה לך? לסרטי אקשן האלה, האלימים, לזה אתם לוקחים? זה דווקא סרטים טובים. אני כן לוקח. אז הייתי ילד יחיד בכל מיני אולמות קולנוע. וחלק מהסרטים היו מאוד מרגשים. ואני זוכר שבכיתי מגיל מאוד צעיר איתה. ובעצם דרכה הבנתי שלבכות זה דבר טוב. ולהזיל דמעות זה דבר מעולה ובריא. והסוד הוא שאני בעצם אף פעם לא מחיתי את הדמעות שלי. אני עונד אותם בכבוד. עוד סיפור קטן למשהו ש... האמת היא שקודם כל אני רוצה לומר לכם משהו שאולי אתם כבר יודעים. רוחה של נאווה פה. עכשיו, היא לא מרחפת פה בתקרה. היא בעצם חווה את הערב הזה דרכנו. היא רואה את זה דרך העיניים שלנו, של כל אחד מאיתנו. והיא שומעת את זה דרך האוזניים של כל אחד מאיתנו. ואנחנו, מה שאנחנו חווים, היא חובה. וככה זה לגבי כולם. לגבי כל הרוחות וכל הנפטרים. אז אני מוצא בזה הרבה נחמה ואני גם מרגיש את זה. אני חייב לומר לכם שאני חש אותה דרכי וגם דרככם. אחד הדברים שהיא הכי לימדה אותי, חוץ מלא למחות דמעות, זה הסיפורים של החיים ושל האנשים. כשהייתי קטן זה ממש הפריע לי, כי היינו הולכים למכולת והיא נכנסת לדיאלוג ולשיחה קורעת נפש באמצע החשבון, והאנשים, הלקוחות, אומרים, מה קורה, מה זה, והמוכר אומר, מה פתאום, לא, לא, לא. היא הייתה, היה לה איזושהי דרך להגיע ישר ללב, ישר לנפש של כל אחד. וכל אחד עניין אותה. היא באמת ראתה עולם ומלואו בכל אחד מאיתנו. אני שמח לומר שהיום אני מבין את זה. ואני באמת, כשאני משוחח עם אנשים, אני גם זוכר שמות של המון המון אנשים. זה מתנה ענקית, שבעצם לכל אחד מאיתנו יש סיפור ענק. סרט הוליוודי, זה שווה מחזה, זה שווה מחזמר, כל אחד מאיתנו. והדבר הזה הוא ענק. טוב, נמשיך... בשיר. שיר ארס לאדם הראשון. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן. וזה מבראשית. וכך מתחיל השיר. תישן במנוחה, אדם הראשון, מיטתך היא עפר ממנו נוצרת. סדר חדש קבעתי היום. אני למעלה, אתה כאן למטה. אין לך אמא ואבא, שנינו לבד בגן הדומם. אתה ואני. רק אני ואתה. ביחד עכשיו, נרדם. איך יהיו חייך? הכל בידך. אני רק נשפתי, רוחי באפך. הס, תן מנוחה. קבה האפאף. אני לא נועדתי להיות השמרטף. בת זוג עוד עברה, מן הצלע שלך, עזר נגדך, שלא תישן בגן לבדך.
תישן במנוחה האדם הראשון, אני החזק, אתה החלש. הלילה גן עדן עודנו שלך. מחר יתהפך יום חדש. אדם הראשון הרפה, אל תציק. אם אני מאפר, אז למה הדם? די, גם לבורא יש צלם אדם. אדם הראשון הירדם. היום של מחר לא יהיה כקודם. גם אני כבר צונח. תן לי כתף. חוסנה על הבורא העייף. שישה ימים יגעתי, מצאתי. חייתו ארץ, דגה, בני אוף, מאורות. על חושך זריתי אור יקרות, ולא בלבלתי את היוצרות. מהרתי מאוד לברוא את כולם. עבודה מפרכת לברוא עולם. תישן בשקט, אדם הראשון. עכשיו גם אני אלך לישון.